הבאים לשקד ביער, טיפול במשבר אמצע החיים. אני רחל שקד, קרימינולוגית קלינית ועובדת סוציאלית עם תואר שני. מזה 37 שנים אני מתמחה בחילוץ אנשים ממצבי משבר. משבר אמצע החיים משתרע על טווח גילאים נרחב, מלקראת גיל 40 ועד מעבר לגיל 60. משבר זה אותו מקום בחיים שכל מה שהיה ודאי בחייכם התערער. מציאות חייכם רועדת ואתם מחפשים עזרה ומבקשים לדעת לאן ללכת. אני מכירה היטב את המרחב הזה. הייתי בו בעצמי כשנישואיי הגיעו לקיצם, כשעלתה בי זעקה פנימית להגשים את כישוריי האומנותיים שביקשו ביטוי, וכשלאחר 28 שנות עשייה פוריה פוטרתי ממשרתי והאדמה רעדה קשות תחת רגליי. לעתים המשבר מתעורר, כפי שסיפרתי, מנסיבות חיצוניות, של פיטורים, של קשיים בחיי הזוגיות, של תסכול מצטבר. ולעתים עולה אותה זעקה פנימית שאינה נותנת מנוח ואומרת, לא אלה החיים שאנחנו רוצים. אתם מנסים להשתיק אותה והיא לא מרפה, וכשכואב נורא אתם מחפשים ממי לקבל עזרה. כדאי לקבל אותה ממורת דרך מנוסה שפילסה לעצמה נתיב מכאב לצמיחה והגשמה, והוליכה בנתיב הזה רבים אחרים מכאב להגשמה. אני יודעת לנתב היטב אנשים בסבך רגשותיהם, ואני מושיטה יד מקצועית איתנה גם אלייך וגם אליך לצאת לנתיב של צמיחה והגשמה, להגיע לאותו מקום בחיים שאתם באמת רוצים להיות בו. אני מחכה לכם. אתם יכולים לתאם איתי פגישת ייעוץ בטלפון המופיע על המסך, שמספרו 08-9286-819. הדרך בכאב להגשמה מעולם לא הייתה כל כך זמינה. להתראות.